אני רוצה לדבר היום על החזרי מס. מתי אפשר לקבל החזרי מס? מה זה החזר מס? הסרטון הזה מכוון לכלל האוכלוסייה, לא רק לאנשים שפורשים או גיל פרישה. הכוונה היא לנסות לעשות לכם סדר על המקרים המרכזיים שבגינם מגיע החזר מס. אז קודם כל, מתי יש לנו החזר מס? החזר מס נוצר כאשר חישוב המס של אותו בן אדם יוצא שהמס שהוא צריך לשלם נמוך יותר מהמס שנוקה לו במקור לאורך הזמן. זאת אומרת, יכול להיות מצב שבחישוב המס מגיע 10,000 שקל, אבל לאורך השנה נוקו במקור על ידי כמה מעסיקים 15,000, זה אומר שמגיע לאותו בן אדם 5,000 שקלים החזר מס. איך אנחנו בעצם מגיעים למצב הזה שיש החזר מס? אני מיד אגיע למקומות המקרים המרכזיים, אבל בואו קודם כל נדבר על ההחזר עצמו. האם הוא צמוד למדד או לא, אז יש סעיף בפקודת מס הכנסה, סעיף 159 א', שקובע שהחזר המס צמוד למדד מתום שנת המס אליה הוא מתייחס, בתוספת של 4% ריבית. סך הכל תוכנית חיסכון לא רעה בכלל לאור מה שיש היום במשק, ולכן זו אחת הסיבות גם שברשות המיסים משתדלים לא לעכב אצלם יותר מדי החזרי מס, כי בסופו של דבר זה מן הסתם פחות כדאי גם למדינה. כמה שנים אנחנו יכולים להגיש אחורה? אז כאשר מדובר בשכירים שלא חייבים להגיש דוח, אנחנו מדברים על 6 שנים. ואומר שאם אנחנו היום נמצאים בתוך שנת 24, ניתן להגיש אחורה רק עד דוחות 2018. יש מקרה חריג כרגע בגלל המלחמה שאפשרו איזושהי תקופה מסוימת גם ל-2017, אבל ברמה העקרונית אפשר 6 שנים אחורה. ישנם שכירים שחייבים להגיש דוחות שנתיים עקב כל מיני סיבות כמו הכנסות גבוהות, כמו בעלי שליטה בחברות וכו' וכו', ולגביהם יש מועדי התיישנות שונים יותר, קצרים יותר, אבל אני כרגע מתרכז באותם שכירים שלא חייבים להגיש דוח. אם אני שכיר שלא חייב להגיש דוח, כמו שאמרתי, אפשר עד 6 שנים. גיליתי עכשיו פתאום שיש לי משהו לפני 8 שנים, אין מה לעשות, כבר אבוד, לא ניתן יהיה לתקן. אז מתי בעצם יכול לקרות המצבים האלה שבגינם אנחנו יכולים לקבל החזרים? אז קודם כל, אחד המצבים הראשונים זה החלפת עבודה במהלך השנה. יכול להיות מאוד שעבדתי במקום עבודה מינואר עד מאי, לקח לי זמן, חיפשתי עבודה, התחלתי לעבוד ביולי במקום עבודה אחר, זה גם יכול להיות ביוני. אין התאמה בין שני מקומות העבודה, ויכול להיות בהחלט שיווצר מצב שיהיה נוקה מס במקור גבוה יותר. הסיבה המרכזית שזה צריך לקחת בחשבון זה שבאים לעשות חישוב מס לאותו יחיד, חישוב המס הוא על ההכנסות השנתיות שלו מינואר ועד דצמבר. ככה שמספיק שאני אפילו חודש במהלך השנה לא עובד, וזה כבר יכול ליצור לי החזר מס, כי התוצאה היא שלי חישבו לפי 11 חודשים, והחישוב השנתי אמור להיות על 12 חודשים. אני אפילו אתן את זה בדוגמה יותר קיצונית. אם אני נניח בינואר עבדתי בחודש אחד וסיימתי לעבוד, את מדרגות המס ואת חישוב המס עשו לי לפי חישוב מס של חודש אחד, ינואר, אבל אם נניח כל השנה הזאת לא עבדתי, כשאני אבוא בסוף השנה החישוב יהיה שנתי, ואז יצא מצב שנוקה ממני מס גבוה. זאת אומרת, כל המצבים שבהם או לא עבדתי שנה שלמה או החלפתי מקומות עבודה, יכולים ליצור לי החזר מס. מקרה נוסף זה בן אדם שעובד בשתי עבודות, אבל לא מבצע תיאום מס. כאשר אני עובד, נניח עבדתי אצל מעביד ראשי ואני מרוויח משכורת של 12 ברוטו, ועכשיו התחלתי לעבוד במעביד נוסף. כאשר נתנו לי טופס 101, היו לי שתי אפשרויות, או לרשום שזו הכנסה יחידה, שזה כמובן לא נכון, או לרשום שזו הכנסה נוספת. אם אני רושם שזו הכנסה נוספת, אני אמור להביא ממס הכנסה תיאום מס. אלה שמסמנים שזו הכנסה נוספת, אבל לא מביאים תיאום מס, התקנה קובעת שיש לנקות מהם מס בשיעור המרבי. המס בשיעור המרבי הוא 47%. אז ייווצר מצב שבעצם בגין העבודה הזאת, במקום שיורידו 20% או 31%, מורידים 47%. זה בהחלט יוצר מצב של החזרי מס. אגב, אני אגיד שיש כאלה שעושים את זה ממש במכוון, כדי שייווצר להם בסוף השנה איזשהו החזר, למרות שהם לא מרוויחים מזה, כי הצמוד עם 4% ריבית זה רק מתום השנה ולא ממהלך השנה. מצבים נוספים, לידה וחזרה בשנה שלאחר מכן. אם יש אישה שיולדת נניח באוקטובר וחוזרת לעבודה בפברואר, מה שיקרה זה שבעצם המעביד שהיא תחזור עליו בפברואר כבר לא נותן לה את מה שמגיע לה עבור השנה הקודמת. ייווצר מצב
ייתכן שיש לה החזר מס כי עבדה 9 חודשים אצל המעביד, דמי לידה לא מתואמים בהכרח עם הסכום שהמעביד משלם, וגם במקרה הזה יש גם נקודות זיכוי על ילדים שנולדים בשנת המס, ככה שפעולה כזאת של לידה וחזרה בשנה לאחר מכן יכולה ליצור החזר מס. עוד מקרים שבהם בעצם המעביד לא יודע על דברים שאני ביצעתי. למשל, סיימתי לימודים לתואר ולא הבאתי את התעודות ולא הבאתי את הדברים למעביד, אז הוא לא ידע לתת לי את נקודות הזיכוי. הפקדתי תשלומים לביטוחי חיים, תרמתי תרומות, ניתן לקבל 35% זיכוי בגין תרומות מוכרות, ועשיתי את זה ובכלל לא העברתי את הדברים דרך המעביד. אז המעביד, כשהוא בא וחישב לי בתוכנת השכר את מה שצריך, הוא לא ידע בכלל את מה שביצעתי, ולכן גם לא נתן לי את הטבת המס שכן תגיע על ידי הגשה של דוח שנתי. שוק ההון, יש רווחים בבורסה, רווחים והפסדים. ניתן לקזז רווחים והפסדים. כאשר אנחנו נמצאים באותו חשבון בנק, נניח בבנק הפועלים, ויש לי נייר אחד שמפסיד ונייר אחד שמרוויח, אז אין בעיה, הבנק עושה לבד את הקיזוז. אבל אם יש לי בבנק הפועלים רווח ובבנק מזרחי הפסד, הם לא יודעים אחד על השני, ואת זה אפשר להגיש בדוח שנתי. וגם כמובן הפסדים מועברים משנים קודמות. עוד מקרים שיכולים לתת לי החזרי מס. הפרשי שכר ופדיון חופש. הפרשי שכר, נניח עכשיו הגיעו להסכם בהסתדרות ויש לי בעצם תוספת שכר 10 שנים רטרואקטיבי. אני יכול, מכיוון שכל עוד לא נעשה שום דבר, הפרשי השכר ימוסו לפי השנה שבה קיבלתי, וזה בהחלט יכול להזניק את המס למס גבוה יותר, כי אני עולה למדרגה גבוהה יותר. החוק מאפשר לי לעשות פריסה אחורה ולייחס את הפרשי השכר עד 6 שנים שמסתיימות בשנה שבה קיבלתי את הכסף, וכאן אני יכול בהחלט לחסוך כסף. וכנ"ל גם אדם שעוזב עבודה ומקבל חופש, פדיון ימי חופש, הכוונה היא על תשלום על אי ניצול ימי החופש. שוב, זה מצטרף להכנסה בשנה שבה הוא קיבל, אבל הוא יכול בהחלט לבוא ולהגיד, תנו לי אחורה את הכסף, אפשר גם כאן עד 6 שנים, כולל השנה שבה התקבל התשלום, לחלק את הכסף בחלוקה שווה במקרה הזה, ולחסוך בעצם מס בצורה משמעותית. מס שבח. מס שבח גם יכול ליצור מצבים של החזרי מס. הסיבה הראשונה היא אפשרות לקבל פריסה בגין מס שבח. גם מס שבח ניתן לפרוס, אפשר עד 4 שנים אחורה, כולל השנה שבה נעשתה עסקה, וגם ניתן במקרים מסוימים לעשות פיצול בין בני הזוג על העסקה הזאת, ואז בכלל יכול להיות שנניח הגבר או האישה נמצאים בהכנסה נמוכה, וזה בהחלט יכול להחזיר כסף. וכמובן אני לא יכול להתעלם כמובן מהבסיס שלי, וזה פרישות, כל מה שקשור בפרישות. אז אדם שפורש מעבודה במהלך השנה, בהחלט יכול להיווצר מצב שמגיע לו החזר מס. זה יכול להיות גם אדם שפורש מעבודה ומתחיל לקבל פנסיה, ונניח הוא סיים לעבוד בסוף אוגוסט ומתחילת ספטמבר מתחיל לקבל פנסיה. אין בהכרח התאמה בין שני הגופים, המעביד וקרן הפנסיה, ולכן יכול להיווצר החזר מס. עוד משהו שקשור לפרישות, מענקי פרישה. מענקי פרישה שאנשים מקבלים, ניתן לקבל פטור, וזה כבר שייך לסרטונים אחרים שכבר נמצאים אצלי בערוץ, אתם יכולים לראות אותם על הפטורים שמגיעים על מענקי פרישה, אבל ישנם מצבים שבהם עובד עוזב מקום עבודה, לא ממלא את הניירת הנכונה לאותו מעביד, לא מביא אישורים ממס הכנסה, ואז מה שהמעביד עושה זה פשוט מנקה מס מרבי, נניח משלם לו 100,000 שקלים ומוריד ישר 47%. שנה אחר כך מביא העובד אישור מפקיד השומה שהפיצויים האלה פטורים ממס, הוא יכול להגיש בקשה ולקבל החזר. והדבר האחרון, קיבוע זכויות. שוב, שייך לעולם הפרישה. קיבוע הזכויות זו פעולה של קיימת רק בגיל פרישה לבן אדם שמקבל פנסיה ומגיע לו הטבה. עכשיו, יכול להיות מאוד שאני אבצע לבן אדם היום את הפעולה הזאת של קיבוע זכויות בשנת 2024, אבל הוא הגיע לגיל פרישה ב-2019 ומגיע לו את הפטורים האלה מ-2019, ניתן להגיש בקשות לקבל החזרי מס על הדבר הזה. מן הסתם זה אחד הדברים היותר נפוצים בתחום הזה, שאצלנו במשרד המון פניות כאלה על תיקונים רטרואקטיביים בגין
פריסות. ישנם עוד מצבים, אבל אני חושב שבסך הכל כיסיתי את המצבים הנפוצים של החזרי מס, אז בהחלט שווה לבדוק אם מגיע החזר מס, אין שום סיבה שאם מגיעים לכם כספים, לא תקבלו אותם.